עכשיו מספר 34 הגיע. תן לו את המיקרופון. עכשיו תשמעו את הדרשה של השנה. רק תציג את עצמך, מה שמך? קוראים לי, אני מבקש התרגשות לכבוד מורנו ורבנו וערת ראשנו הרב אבנון יצחק שליטה. תשמע, אני שקט, למה אני מדבר בהתרגשות. חבר'ה, לצחוק בסוף, כן. לא צחק. תשמע, אני בן אדם ערירי, נכה, גרוש, ברוך השם. תשמע, אני מבקש, כשתלמיד חכם מדבר, הרב מקשיב, מחילה. באתי לפה בהתרגשות, בהתלהבות. בסילודין. במה? בסילודין. מה זה סילודין? אני, טוב, אמרת בסילודין, בסדר, אני מקבל את זה, כי אני לא יודע מה זה. אתה זורם, אתה זורם. בזרומים. כן. כי אני זורם. אבל כבוד הרב, אני נכה. גרוש, ערירי. ברוך השם. וחי. השתבח שמו לעד. אמן. כבוד הרב, אני לא צוחק. ברור שלא. אני מדבר בשיא ברצינות. אני, קשה לי ללכת בהליכה. באתי עם מקל הליכה וגנבו לי את המקל הליכה. וזה רק הילדים האלה שצחוקים לקחו לי את המקל הליכה. מה הדין של הילדים האלה שיחזירו לי את המקל הליכה? אתה חמודי! איי, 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 לא, לא, אני לא צוחק, אני קשה לי לעלות עכשיו, אני לא יכול לעלות. אין, מה? הצלם, הוא רוצה, הוא אומר לי, תצאי בחוץ, אמר. עכשיו, למה? אתה מתנדב? אז איך אני אלך הביתה? אני מציע לך שתלך הביתה בהתרגשות ובסילודין. איך? כמו שבאת בלי מקל, תחזור בלי מקל. לא, באתי עם מקל. החזקת אותו ביד? מה זה ביד? תעודת זהות, לא אכפת לי ממנה. אבל החזקת את המקל ביד? כן, כבוד הרב. אז מי לקח לך אותו? הילדים. כל הילדים? יש מניין של ילדים. אתה מזהה אותם? כן. מי? אף אחד לא פה. אז כנראה שהמקל גם לא פה. בטוח לא פה. אבל הרגל שלי לא יכולה לצאת, כבוד הרב. אז זה סיבה שתישאר עד הסוף? אני בא איתך לירושלים. אין בעיה, רק אני נוסע לבני ברק. לבני ברק? כן. אשרי יושבי ביתך, אתה יודע אם אתה מקבל בן אדם יתום וערירי וגרוש, ברוך השם.